זהו יוסי. זה יוסי. אין, אלוף עולם, אלוף עולם! עם הטוריות. אלוף עולם. על זה נאמר, איפה מושיקו? איפה מושיקו? איפה מושיקו שצריך אותו? איפה מושיקו, אחי? איפה מושיקו? היחידי שיכול לעבוד עלינו טאגר. היחידי שיכול לבוא מאחורינו ואולי לעשות קצת טבק. אולי. אחי, אני ואתה הוכחה שאני ואתה קיימים. בדיוק. אחי, אם אתה לא פה, אתה לא קיים. אין, החבר'ה האלה לא קיימים, אין פה אף אחד. רק אנחנו, אחי.